שלום, אנחנו ננסה היום להסביר איך עובד קומפרסור. תפקיד הקומפרסור הוא להקטין את התחום הדינמי של המוזיקה שאנחנו מתעסקים איתה. התחום הדינמי זה המרווח בין הקטע החלש ביותר, הקטע החזק ביותר במוזיקה. לפעמים הטווח הגדול הזה מפריע לנו בעבודה ואנחנו רוצים לצמצם את זה. הכלי השימושי זה, זה הקומפרסור. הקומפרסור בעצם משלב שני דברים, משלב מגבר יוניטי גיין ומשלב מגבר שלילי. כדי שנבין את זה יותר טוב, בואו נסתכל על הגרף הזה. קודם כל נדבר על מגבר רגיל, מגבר שמגביר את האות. הגרף שלו הוא גדול מ-45 מעלות, כלומר האות ביציאה גדול מהאות בכניסה עקב השיפוע שמתקבל מהזווית הזאת. מגבר עם הגברה של אחד, שנקרא unity gain, האות שמתקבל זהה לאות שבכניסה, כלומר לא בוצעה פעולת הגברה, האות ביציאה חזר בדיוק כמו בכניסה. ולכן אנחנו קוראים לו מגבר unity gain. פה אנחנו רואים גרף של מגבר שלילי, האות ביציאה קטן מהאות בכניסה בגלל שזווית העבודה של המגבר היא 30 מעלות, כלומר קטנה מ-45 מעלות. ולכן אנחנו מספגים אותו כמגבר. עם הגברה שלילית או מנחית. עד לשלב הטרשולד, כל עוד אנחנו מתחת לטרשולד, אנחנו עובדים באזור הזה של 45 מעלות, כך שהאות ביציאה לא נפגם בעוצמה שלו ביחס לכניסה. כאשר המוזיקה עולה בדינמיקה מעבר לתחום הדינמי שהרשינו לו, נקודת העבודה של המגבר עוברת לשיפוע שהוא קטן מ-45 מעלות, ומאותו שלב המגבר, הקומפרסור, עובד בחלק שנקרא מנחת, מגבר שלילי. וההנחתה היא בעצם לפי היחס שאנחנו נקבע. 6 db בכניסה תבוא לידי ביטוי בעלייה יותר קטנה ביציאה, לפי יחס שאנחנו קוראים לו הרשיו, שאותו אנחנו קובעים בקומפרסור. לדוגמה, אם אנחנו קובעים רשיו של 3 ל-1, עלייה של 6db בכניסה, תבוא לידי ביטוי ביציאה בשני db בלבד. אני מקווה שסרטון זה עזר לכם להבין איך עובד קומפרסור. תודה רבה.